אני אוהד, אני בן 34, אני בזוגיות מאושרת עם אישה מקסימה. היא גרושה, פלוס 3, מחדרה. זה הולך ומדרדר, אני יודע, זה בסדר. מה זה? מה אמרת? אם קוראים לה לודה. לא, זה יכול להידרדר עוד, אבל זה נעצר פה. יש לה 3 בנות, אחי, אתה אב לילדים ששאלת אם קוראים לה לודה? מה, אתה גרוש מלודה, הבנתי. כמה ילדים יש לך, עודד? 3 בנות? וואו, הבנתי מה היה קריפי פה, סבבה. בנות כמה הם הבנות שלך? וואו, זה באמת קריפי, זה כמעט תגיד, תגיד לי עכשיו 10 ובכה אני מת. ו7, תודה. אמרתי, אולי היא שקרה לי ולא קוראים לה קרן, קוראים לה לודה, אני לא יודע מה קורה. בכל מערכת יחסים שהייתה לי, במיטה נניח היו הגדרות מאוד פשוטות, אוקיי? הצד שלי זה הצד שלי, הצד שלה זה הצד שלה. עכשיו פה יש ילדות, והן אוהבות לישון עם האמא במיטה, אז הצד שלה הוא עדיין הצד שלה, אבל הצד שלי הוא של כולם. אתה מבין? סיטואציה בעייתית, אני מסדר את המיטה בבוקר, אני בא בלילה, פתאום יש לי קליפס בגב, יש לי נצנצים. עודד, פעם אחת קרה דבר שלא האמנתי שיקרה. קמתי בבוקר, אני שותה קפה. עכשיו, תוך כדי שאני שותה קפה, 10 דקות אני מגרד בראש. פתאום יש לי נמלים ביד. אמרתי, אוו, למה אתה מגרד בראש? הבנתי איפה ישנתי, אחי, עשיתי אחד ועוד אחד, ופתאום אמרתי, מה? יכול להיות שיש לי כלים עכשיו? מה, אני בטרום חובה? ואיפה יש לי, מה אני עושה עם קינים? אני ב-34, איך מטפלים בקינים? עודד, אתה אבא לילדות, איך מטפלים בקינים? פעם מה היו עושים? נפט, היום אפשר לשים לנפט למישהו על הראש, אוי ואבוי. מה? נותנים ללודה. יש לך פתרון קסם אתה, לי אין לודה אחי, לי אין. אני הלכתי לסופר פארם וראיתי שיש שמפו סרקל. אתה יודע כמה הוא עולה? כמו נפט, פחות או יותר. אבל לידו היה K300. 1390, יותר בתקציב שלי. ועושה את העבודה, אם יש פה הורים לילדים, עושה את העבודה. אחי, שבוע שלם לא היו גירודים בכלל. אחרי שבוע חזרו הגירודים, ולא ידעתי מה לעשות. אז אמרתי לבת זוג שלי, מה כדאי לעשות? אז היא אמרה לי, כדאי שתלך לרופא. הלכתי לרופא, הוא מסתכל, הוא אומר לי, תשמע, כנראה שיש לך ביצים. אמרתי, כן, גרושה פלוס 3, חדרה, הרבה אומרים לי את זה, אתה יודע, זה לא סטנדרטי. אמר לי, לא, יש לך ביצים על הראש, היו קינים, הטילו ביצים. אמרתי, אוקיי, ואיך נפטרים מהם? יש שמפו מיוחד לביצים. אני לא הכרתי אותו, מסתבר שגם רוקחים לא מכירים. זה היה נורא מביך, אני בא לבית מרקחת, אני נותן לו את המרשם, הוא מסתכל על זה הרוקח, אומר לי, מה זה? אמרתי, הוא שמפו לביצים. ואז הבנתי, מה אמרתי? אומר לי, שמפו לביצים? אמרתי, כן, שמפו לביצים. לביצים? לא, לביצים שפה. איזה ביצים? לביצים שפה. לא, לביצים שפה. שעה ויכוח כזה, בסוף נתן לי הפניה לפסיכיאטר. We only wanna make a flower, we don't wanna go war.